חלון פתוח! למה אנחנו לא רוצים לשמוע אותך? אתה אבוד לך. מה יש פה? יש רק תדר שקט? אתה איזה 300, אתה רואה שזה? קחו בין התדרים? גרשון. כן. שלא תחשוב שגרת... כן, לא עכשיו. לא עכשיו, אבל תקדם אותך. יש עוד שתיים. גדול אתה, מיכאל, גדול אתה. כמה אתה המסגרת? נו איתו, מה קורה? התחרות הם לא מפתחים איזה... אתה גם עוקב אחרינו בדרך עם האוטו? לא. מה, אתה רוצה שאני אעשה איתך עד לחוקוק שם? לא, אף אחד לא אמר שאני אגיע לשם. אתה זה היה נהרג, אז זה כמו קרבות תרנגולים, זה לא... האמת היא שזה די מפליא שלא נהרגים כולם. רואה את התאונות? זה לא מפליא, זה פשוט אנשים לא מתים כל כך מהר. השיחות שלכם ממש מעודדות. הכל גם מוקלט, אה? כן. הכל מוקלט גם. כן, בזמן אמת. זה בדיוק בשביל אמא שלו, זה טוב. חליפה זה בשביל... צריך להיות סקסי גם בספורט הזה, זה לא רק ה... זה מה זה, מערבית לגמרי. תסתכל עליה. אבי! תגיד, איך הנכד שהוא כאן? הנה, ראשון יצא, יופי. מי שלא ממריא ומי שרוצה להמריא שיבוא למטה, זה עכשיו האחרון. רגע, חכי, אנחנו יושבים עם זה. שבי, שבי, מצלמים אותנו בתור עוזר ומנהלת. איזה זה? זה לא יוסי קופר. זה המסמך של יוסי קופר. וגם יוסי קופר בעצמו. איך המצב, קופר? לא יודע. איך אחותך? מה אתה עושה? מה אתה מקפל? הנה, היית? אני הולך לשם. אם אתה בא מאיפה? מיוטפתא, כי צריך לקבל ימינה. לא, לא, ימינה, ואתה ממשיך עם השביל למטה. אתה עובר את המעל הבדואי. אז תיכנס בשער הזה ותרד למטה עם השביל, תיסע עם השביל למטה. אתה רואה כבר מצנחים בטח באוויר. הנה, יש עוד אחד עכשיו. הנה, עולה.
לפני שבוע, מתי הוא בסדר? זה השבוע האחרון. לרמן, הוא אמרי? חבר'ה, כל... אין בעיה מתעשרות. כן, ראיתי. אלמוג, אה. הופה! איך אנחנו לא עושים את זה? זה הסטנדרט שלו. חבר'ה, שמות! אתה לא מסובך כל המסובך. תפסת את הגלגול הזה? כן, אבל לא בקרוב. איפה מיכאל יצא? מיכאל! אלה שניהם איתיים. האיתיים הלבן הוא זה שלא אוהב ילדים, וזה היה מלמעלה. השבע. פלגנים! יאללה, אתה יוצא! תמיד שמיעתו ירד שם, מאוד. כשמשתבן, אני לא שומע, אני רואה אבל שהוא מקבל. זה פייג'ר, אני לא יודע איך משנים את זה. בוא, מלמטה. ריס את הכלב. בואנה, בואנה. בוא, שב. שב, שב. מישהו כאן לוקח? גרשון!
בבובה, אתה מוכן להודיע במגדל פיקוח? תשים מכאן לצומת המיעד, ואנחנו מעל הקו של הר עצמון והרש"ב. טוב. אורלי.
שלנו, משם הוא כנראה... איפה זה שמה? השביל הזה שם של המוביל, אתה רואה את הכביש הזה שיורד? כלומר, עכשיו זה הוא הכביש שיורד ליד החרמות המצפות האלה? כן, שם הכביש. Thank you.
גם הוא לא ארבע עליו. הוא נוסף רק על הכביש, למטה.